יודע, יום העצמאות, זה הקולנוע הישראלי. לגמרי. סרטים, אתה יושב ביום העצמאות, רואה סרטים? תשמע, ראינו את כל הסרטים כבר 2,000 פעם, כל סרט, אבל יש מישהו שאני... יש לנו את הקולנוע הישראלי פה. כן, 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 יש שחקן אחד שאני תמיד אוהב לראות אותו, לא משנה, ואתם מכירים אותו היטב, עשרות תפקידים, קלאסיקות, גם בקולנוע, גם בטלוויזיה. גם בחו"ל. גם בחו"ל, אתם מכירים אותו ממתחת לאף, בביקור התזמורת, תמונות יפויות. ובמחץ הדלתא ובטמן. הבורר, שלי הכובשת, ועוד עשרות תפקידים, קבלו את אורי גבריאל, האגדה. מה העניינים? בן אדם. בן אדם, לא שמו לך כיסא? הכל בסדר. תעמוד. הכיסא תפוס. יש כיסא? כן. אז שב, שב לך בנוחות. מה שלומך? מעונן חלקית. כן, כמו כולם. אני באופן אישי, אני גם שמח וגם קצת פוחד שאתה פה. מה העניינים? למה שאתה? כל התפקידים בקולנוע, עוד מעט יש לי סיפור אישי איתך, שאתה... כן, אבל אני רוצה, קודם כל, אני רוצה לשאול אותך. אתה גדלת, נולדת וגדלת במעברה. מעברת מגדיל. עוד השרון? מגדיל זה עוד השרון. מגדיל, במעברה. ושמו אותך בכיתה מיוחדת של כאלה... זה היה בפרדס קאס. שאלה היא, איך לא יצאת באמת עבריין? היה לך את כל הנתונים להיות עבריין. תראה, הייתה, אז בזמנו הייתה הסללה, אתם יודעים מה זה. כן, ברור, הסלילו אותנו לעבודכם לעבריינות. יפה, רצו להסליל אותי להיות מכונאי או חרט. אוקיי. גם אני למדתי חלטות, אגב. יפה. כן, בבית ספר, ברמת מכניקה עדינה, שעות על מחרטות. בדיוק. אז לא הצליחו עם זה. אז הפכתי להיות שחקן, אז הסלילו אותי להיות עבריין. עבריין בהסרטים. אי אפשר לברוח מה... אנחנו אי אפשר לברוח מהמסלול. אבל זה הכי כיף, כי השחקנים כולם, נגיד היום, כולם רוצים את הבד גאי, רוצים את האיש הרע. כן. אתה הרווחת את זה. הקטע זה לא לשחק את האיש הרע או את האיש הטוב. הקטע הוא זה באמת לגעת. לרגש, לחדור ללב, להתחבר. כשהאיש הרע מצליח גם לתפוס אותך רגשית, אז יש לך שם דמות הרבה יותר חזקה. נכון. כי הוא לא רע מוחלט אף פעם. נכון, כי הוא גם לא רובוט, הוא בן אדם. איזה תפקיד אתה הכי אוהב שעשית בקולנוע? עוד לא עשיתי אותו. עוד לא עשית אותו? איזה תפקיד הכי היית רוצה? תבין, זה שחקן אמיתי. זה שחקן. איזה תפקיד, אתה יודע, מהקלאסיקות הגדולות הכי היית רוצה לך? וואו. מהקלאסיקות? כן. כשאתה מדבר על קלאסיקות, אתה מדבר על קולנוע, או שאתה מדבר על תיאטרון? שייקספיר. תיאטרון זה קלאסיקות. האמת היא שהציעו לי עכשיו להשתתף באיזו טרילוגיה של טרגדיות יווניות. וואו. איזה? אבל נאלצתי לוותר על זה. למה? בגלל המונולוגים הארוכים. אין לך כוח ללמוד. אין לך כוח לשבת ימים. טוב, אני חושב את הסיפור אישי. אני אשמח. אני גם עדיין מתפלא על בכלל כתיבת ספרים. יש לך משהו להגיד, תגיד מה צריך ספר בשביל זה. אז אתה יודע מה, יש לי שאלה אחרת, לא על תפקיד. איזה סרט, אתה יודע, יום עצמאות זה הרבה סרטים ישראלים, איזה סרט ישראלי שלא אתה היית בו, אחרי היית רוצה לככב בו. הייתי רוצה לככב בו? כן. אני... מקנה, באיזה שחקן אתה מקנה? אין לי, אני לא משתמש בקנאה. מה יש לו לקנאה? בן אדם עשה תפקידים מכאן, מה יש לו לקנאה? אני רק מקנה בהם. אני בטוח, בדיוק, יש הרבה שמקנאים בו. מה זה יום העצמאות בשבילך? יום העצמאות? כן. מה המשמעות של היום הזה בשבילך, באופן אישי? תראה, אני ביימתי הצגה, לפני... אין לכם מים פה, יין, מה? הביאו לו מים. מים לאורי, לא הביאו לך כלום, גם לנו לא הביאו, זה... תכף הביאו לך מים. ביימתי הצגה שנקראת הבנות של אבא. הבנות של אבא מספרת על משפחה עיראקית. זה עכשיו קורה? זה קרה לפני 10 שנים, וההצגה עדיין רצה. באמת? אוקיי. וההצגה מתחילה בפרהוד. כן. אירועי הפרהוד בעיראק. הפרהוד זה היה הפרעות שבוצעו ביהודי עיראק בשנת 41. גם המשפחה שלי, פתחי, זה גם בגדדים. גם. וואלה. אז, ומהסיפורים של אמא שלי, כאילו, וההורים, כאילו, על מה שהם עברו בתקופה הזאת, ההצגה הזאת בעצם הייתה בשבילי כמו בית, לכן זאת הייתה ההצגה היחידה שביימתי, ובשבילי זה היה המאבק לעצמאות בעצם. וואו. כאילו, זה התחיל עם הפרוד, עם הפרעות, עם זה שאנחנו נתינים בארץ לא לנו כביכול, ועצמאות מסמלת בשבילי זה... זה להשתחרר מהגלות. מהגלות. מתי עליתם? ומהגלותיות גם, אם נוכל. מהגלותיות, כן, מהגלותיות.
מתי ההורים עלו לארץ? ב-51, אמא שלי עלתה קצת לפני, בעלייה לא לגלית, וזעיפה דרכון של איזה חברה, הייתה בת 14, והצליחה לעלות. וואו. טוב, אני רוצה לספר סיפור אישי. יום אחד אני נוסע עם האוטו ברמת גן, מחפש חנייה, פתאום אני רואה מגדלים עם חניונים, כל חניון, 70 שקל לשעה, ועוד שעה. טוב, תל אביב, אתה נכנס לחנות, אתה נכנס למסעדה, משלם 200 שקל, יוצא שלך עוד 400 שקל לשלם על החניון. אמרתי, בוא נראה, אולי יש כחול לבן, אולי יש איזה משהו. פתאום אני רואה חצר שאפשר להיכנס אליה, אני רואה רק אוטו אחד ואיזה 5 מקומות. אני נכנס, מחנה כבר, יוצא מאוטו, מתחיל ללכת, פתאום אני שומע, הלו. מסתובב אחורה, אני רואה את... הלו. כן, אין לי את הלו שלו. אני שומע, אני רואה את אורי גבריאל. עד שנופל לך הסימון... שזה לא איזה עבריין אמיתי נפלת עליו. אז הוא אומר לי, אני אומר לו, אני יכול לחנות פה? אז הוא אומר לי, לא, זה חצר פרטית. ואני אומר, בוא נאורי גבריאל, גדלתי לך, אבל בתכלס, בהתחלה, פחדתי מהדמויות שראיתי בכל יום. אני אמרתי לך, לא, זה לא נכון. לא, נתן לך לחנות, הוא נתן לך, הוא אמר לי. בוא בשביל הספיישל יום עצמאות, נגיד. נתן. בטח שנתן. אתה יודע מה, הוא פרגן, והוא ישב ושמר לך על האוטו עד שחזר. חוץ מזה שנפגשנו גם באיזשהו, נדמה לי באולפני הרצליה, ישבנו בפאנל, או שהיית, או לא היית, אז היה, אוקיי. זה מישהו אחר. בוא נה, אבל תגיד, רגע. רגע, תן לי. החזות הזאת, אתה אומר עכשיו? אני ממהר. יש לך יום עצמאות, במה בינו? לא, החזות הזאת של העבריין, של הבורר, עוזרת בחיים האמיתיים? אם היא עוזרת? כן. אתה מגיע, פקח מגיע, אתה נותן איזה מילה... האמת היא שאני לא משתמש. אורי גבריאל, הוא לא צריך, מכירים אותו? לא יודע, כאילו... הכל קורה בגלל זה בלי שתדע. תשמע, עשית כל כך הרבה תפקידים, והכנסת קלאסיקות למשפטים שהפכו להיות מטבעות לשון. אני רוצה לראות כמה אתה זוכר מהדברים האלה. אוקיי, הכנו לך חידון קצר, אני אתחיל, אתה תשלים. א', ראשון. תאמין לי, בא לי לעמוד על השולחן ולצעוק. אני סמי בן טובים, דפקתי הקופה. אולי, בוא נראה אם אתה צודק, בוא נראה אם אתה צודק. תאמין לי, בא לי לעמוד על השולחן ולצעוק. אני סמי בן טובים, דפקתי הקופה. לבד? וגם הרצל, חבר שלי. יפה, יפה. יאללה. וואו, הקטע הכי אהוב עליי שלך, הדמות הכי מדהימה שעשית, והמשפט בעיניי, כן, הכי ענק שלך זה... אני בא ומדבר איתך כמו בן אדם. מה המשך? באוטו, איבגי, אבל אני מדבר איתך כמו בן אדם, אז למה... לא זוכר. די. בא לך. זה הקלאסיקה, בבקשה, תסתכל. אבל למה... זה משהו אחר. אבל למה פוף? הפתעת אותי, יצא לי... ויקטור, אני מדבר איתך כמו בן אדם. נסליק. למה פוף? הייתי צריך את האינטונציה. אין לנו, אנחנו... אני שנים הייתי אומר לאנשים, אבל למה? בוא נעבור למשפט הבא, זאת ההצעה שלי, תעשה את השיקול שלך. אין לי את האינטונציה. זאת ההצעה שלי, תעשה את השיקול שלך. כן, כן. כן, כן. בוא נראה. כן, כן, כן. תמיד תהיה חיובי. בבקשה, ברור, בבקשה. זאת ההצעה שלי. תעשה את השיקול שלך. כן, כן. כן, כן. כמו שאני תמיד אומר. זה הבורר. הבורר גם, מדהים. יאללה, אחרון. זה יהיה קצת קשה, אני מזהיר אותך. מה לא היה? לא, המפקד, אני חושב שטעינו. המפקד, אני חושב שטעינו? יש פה טריק. פתח את הראש אבל, פתח את הראש. פתח את הראש, כי זה, אתה יודע, אני אעזור לך, זה בינלאומי. גם גרזן לא יעזור. זה בתרגום באנגלית. מחץ הדלטה. מחץ הדלטה. בוא נראה, בבקשה. אוקיי. יא חדרת סבת. انا بفتكر هالمره انت غلطان الله اكبر الله اكبر امرتي الله اكبر الله اكبر ولو اخلصنا ودت باتمان ولو اخلصنا ودربا بروجكتين اربع بروجكتين بس يو تخنيات يو تخنيات تودا ربا اوري جابريل تودا ربا شباتا بوت שלנו תודה, תודה, חג שמח. תודה לך, חידון. תודה רבה לכם שצפיתם. יהיו שלום, תשמחו, יום עצמאות שמח. ביי ביי לכם, להתראות. תודה רבה לך גם. להתראה מחר.